אז מה שדיברנו זה על הנושא של גוזלי אנרגיה, נכון? מה זאת אומרת גוזלי אנרגיה? בואי תספרי בלי השם, תספרי כאילו את הדקה, את הרעיון, לא, זה לא את הסיפור, את הרעיון. מורה אחת אומרה שאנחנו מקבלים אורות בחינם, ואנחנו לא עמדנו על זה. אז אנחנו, וזה שאנחנו משתמשים, שאנחנו חווים איזושהי הרגשה טובה ויוצאים ממנה אחרי שיעור, יוצאים בהרגשה טובה, בלי לתת תמורה כביכול, אז לא, למרות שמה שירה תמורה שלא קיבלה. אוקיי, אוקיי. אז בזה אנחנו גוזלים ממנה ומתישים אותה. אוקיי, אז תסתכלו, בעיקרון, יש כאלה שטוענים שהם נותנים אנרגיות. בסדר, טוענים? גם אני טוען שאני נותן אנרגיות, אני נכנס לתוך הרובריקה. אלא מה, שכשאתה טוען שאתה נותן אנרגיות, אז אפילו חברת החשמל, גם היא אומרת שגוזלים לאנרגיה, כי בסופו של דבר, אם כל מדינת ישראל תשתמש בחשמל בבת אחת, גם חברת החשמל תקרוס. כי גם ייצור, גם היכולת הייצור של חברת החשמל, גם זה יכולת ייצור מוגבלת. תכלס, נכון? בקיץ אומרים לך, אל תגזול אנרגיה, תחסוך, תחסוך, תחסוך. כל הזמן, אתה נתק את המחשב בלילה, זה, אל תגזול אנרגיה. עכשיו, אבל מצד שני, אם אתה, יש לך אינסוף אנרגיה, אם אתה אנרגיה אינסופית, אם אתה אלוהים בכבודו בעצמו, אתה לא יכול להגיד אתה גוזל לי אנרגיה, נכון? עכשיו, השאלה נשאלת היא, למה יש כאלה שאומרים שגוזלים להם את האנרגיה, ואיך בן אדם יכול להגיע למצב שאף אחד לא יכול לגזול את האנרגיה? הרבה פעמים שאת מדברת עם מישהו, את אומרת, זה הרס לי את האנרגיות. גזל לי את האנרגיות, הוריד לי את האנרגיות, לקח לי את האנרגיות. נכון? זה לא דבר. הרבה פעמים שאתה מנסה לעזור למישהו, אז לפעמים זה נותן לך אנרגיה, לפעמים זה לוקח לך את האנרגיה. עכשיו, הדבר הזה הוא נכון לגבי כל הפסיכולוגים, מאמנים וכו' וכו', אבל זה נכון גם באופן רחב יותר. מה זה נקרא אנרגיה? אנרגיה זה תחושה של התחדשות, של חיבור, של... עכשיו, ברגע שאת לדוגמה נגיד, או בן אדם הולך לאיזה מורה רוחני, או לאיזה מישהו אנרגטי במרכאות, עכשיו, מה שקורה... זה שגם רבי נחמן דיבר על זה בספר, הוא אמר שכשבן אדם בא לצדיק, הוא מגיע אליו עם כל הרע שלו, עם כל הרע. עכשיו, הצדיק, מה עושה הצדיק? הצדיק לוקח את הרע ומתקן אותו. מנסה כאילו להסביר לך מה שאתה חושב שזה חיסרון, שזה טוב. עכשיו, התהליך הזה זה תהליך מתיש. מתיש מבחינה נפשית, למה? זה כמו נגיד שמישהו מספר לך שהוא בדיכאון. זה מגיש את המורה? כן, לא, מהיבט מסוים. עכשיו, תלוי, עכשיו, זה מה שתכף אני אסביר לך, למה נגזל לך האנרגיה, ואיך לא נגזל, איך אתה יכול שלא יגזל לך האנרגיה. מה הכוונה? נגיד שעכשיו מישהו בא ומספר לך שהוא בדיכאון, ואת רוצה לעזור לו, אבל אם הוא מספר לך יותר מדי שהוא בדיכאון, מה קורה לך? גם את מתחילה לך בדיכאון. בדיוק, אז גם את מתחילה לך בדיכאון. ואז זאת אומרת, אני עזרתי לו, אבל זה הוריד לי את האנרגיה, כי עכשיו נכנס איתו לדיכאון. ותמיד, נגיד שמישהו בא עם איזו שאלה, עם איזו בעיה, אז הוא גורם לך, למי שמדבר איתו, להוריד לו את האנרגיה, כי הוא כאילו מציג שהעולם רע, והעולם רע, והעולם רע, והעולם רע, ואתה אומר לו, לא, העולם טוב, העולם טוב, העולם טוב, אבל זה גזל לך את האנרגיה, כי כאילו הוא ניסה להוריד אותך, ואתה משכת אותו, זה כמו נגיד שאתה מושך מישהו מהבור, אז נכון שהוצאת אותו מהבור, אבל זה יעיף אותך, כאילו, כי כשאתה מנסה למשוך אותו החוצה, הוא מושך אותך פנימה. נכון? עכשיו, זה נקרא גוזלי אנרגיה. אם את עובדת באיזה נושא מסוים שלא בא לך לעבוד בו, אז הוא גוזל לך את האנרגיה. כאילו, כי את בקונפליקט, את לא רוצה את זה, בקונפליקט, לא רוצה, זה מתיש אותך, אוקיי? עכשיו, אבל יש דרך להגיע למצב שלא יוכלו לגנוב לך אנרגיה. איך עושים? אז השכל הוא מאוד פשוט, וגם בזה... רבי נחמן השתחצן. מה הוא השתחצן? בסיפור המעשיות, רבי נחמן אמר שהוא חי חיים טובים באמת, והוא אמר שיש לו על זה הסכמה מהמדינה של העשירות, של העשירים. כלומר, העשירים נתנו לי הסכמה שאני חי חיים טובים באמת. למה? כי היה שם סיפור מסוים על עיר מסוימת, ארץ מסוימת, שכל מה שהיה באותו ארץ התקלקל, הטעם, הריח, המראה, והחיים שלהם נדפקו. ואז אותו בסיפור, במשל, אז רבי נחמן אמר, היו אנשים עשירים,
שהשירים האלה ישבו, אמרו איזה חיים טובים אני חי, ואיזה חיים טובים אני חי, ומה עשיתי, ומה הלכתי. אז רבי נחמן אמר להם, אם אתם חיים חיים כל כך טובים, אז נראה אתכם אם אתם יכולים לעזור לאלה שנדפק להם החיים. אז הם אמרו, אז כאילו אם החיים שלך כל כך טובים, אז תיקח את האנרגיה שלך, ותעזור לדיכאוני, למדוכדך, לשבור. אז הם אמרו, אין בעיה, אנחנו נעזור להם. עכשיו, איך שהם ניסו להתחיל לעזור להם, ישר זה דפק גם את החיים של העשירים. כאילו, אם תקחי את הבן אדם הכי עשיר, שיש לו את החיים הכי טובים בעולם, נגיד, תקחי בן אדם, נגיד, בן אדם שחושב, שחושבים שיש לו חיים טובים, שהוא מבלה ונהנה וזה וזה. עכשיו, ותשים אותו לדבר שעה, שעתיים, בן אדם דיכאוני שמיואש, רוצה להתאבד, זה, תקתק הוריד אותו. אמר, זה גזל לי את האנרגיה. למה? כי הוא לא מסוגל להכיל את המקום של השני. עכשיו, ואז מה שרבי נחמן אמר, אבל אני יכול לרפא אותם. אני יכול ללכת ולרפא את כל אלה ולא יגזול לי שום אנרגיה. למה? למה צדיק אמיתי אי אפשר לגזול את האנרגיה? למה לאלוהים אי אפשר לגזול את האנרגיה? לא, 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 אבל למה? אני אסביר לך את ההיגיון. אם אתה צדיק מזויף, אז אפשר לגזול לך את האנרגיה. אם אתה צדיק אמיתי, אי אפשר. אבל מה זה אומר? מה מהות הדבר? מה המהות? אם נגיד את הולכת לקורס של חשיבה חיובית, לכאורה זה מקום מלא אנרגיות. אנרגיות, חיובי וחיובי וחיובי. אבל המקום הזה גם מלא אנרגיה שלילית. למה אנרגיה שלילית? כי יש שם מאבק כל הזמן. אתה אומר זה שלילי, הוא אומר לך זה חיובי. אתה אומר זה שלילי, הוא אומר לך זה חיובי. אתה מסתכל על חצי הכוס המלאה, הוא אומר לך תסתכל על חצי הכוס הריקה, הוא אומר לך תסתכל על המלאה. אתה שונא את החיים, רואים לך תאהב את מה שיש. כל הזמן אתה קונפליקט, כל הזמן קונפליקט, קונפליקט. עכשיו זה כאילו אנרגיה חיובית, כי הוא אומר לך תחשוב חיובי, ותחשוב חיובי, ותהיה חיובי. אבל מצד שני, עכשיו, אבל אותו מורה או אותו מדריך שמסביר לך לחשוב חיובי, אתה גוזל לו את האנרגיה. כי הוא מנסה לאחז במקום שאומר תחשוב חיובי, ואתה אומר לו, לא, רע לי, ואז הוא צריך להגיד לך, לא, תחשוב חיובי, ואתה משך אותו לפה, והוא משך אותך לשם, וזה מתיש אותו. אבל, כי הוא צדיק מזויף. אבל אלוהים, הוא מכיל בתוכו גם את החיובי וגם את השלילי. ממקום אחר בכלל. ואם תחשבו שאלוהים זה כאילו כל העולם, כל האופציות, ואז שאלוהים חושב, האם הוא בעל חשיבה חיובית או שלילית, גם חיובי, גם שלילית, זה כמו שתי צורות שלו, זה לא, אין לו עדפה, מה שאתה רוצה, שלילי, שלילי, חיובי, חיובי, מה שאתה רוצה זה טוב. עכשיו, זה פרספקטיבה אחרת. הבינה? מה הבנתם? עכשיו, אם אתה... לפעמים מתעייף, אתה אומר. מתעייף, מסיבות אחרות. ודבר נוסף, גם תראי, יש, גם בזה עצמו יש פרספקטיבות, מה זאת אומרת? יש ברמה הפנימית ביותר, הכל אחד. ברמה החיצונית יש נפרדות. זאת אומרת, אם השכל, עכשיו, אבל ככל שהשכל מחובר יותר לשורש, ככה אתה פחות במאבק. עכשיו, גם אמרתי לך שאני מתעייף, לא התעייפתי מהדו-שיח, זה לא בכלל שגזלו לי את האנרגיה. זה פשוט בן אדם עייף, רוצה לישון. כאילו לא בקטע של תקשיבי, אני לא מסוגל להקשיב. כאילו אין דבר כזה, מבחינתי מה שאתה רוצה זה... כאילו הכל נכנס פנימה, אין בעיה. זה כמו יש בקבוצה בפייסבוק, נגיד עכשיו כאלה שאומרים, מה, למה יש את הקבוצה, למה יש את הקבוצה, למה הוא מדבר לא לעניין, כל מיני כאלה. עכשיו, אין דבר כזה, כי כל אחד שמדבר, הוא מדבר מה שהוא רוצה לדבר, כי הוא חלק מהעולם, ואתה תתמודד עם זה. כאילו, מה העניין? זאת אומרת, מה שמייחד את הקבוצה, זה צורת ההתבוננות על הדברים. זה מה שמייחד. אבל אין איזה... לא צריך לאחז במשהו מסוים. עכשיו, אם אתה נאחז במשהו מסוים, אז אתה אומר, תראה, זה מציק לי, למה הוא כותב, למה הוא עושה, למה הוא מפריע לי, הוא מפריע להתרכז, הוא מבלבל לי את המוח. אבל אם אתה מתבונן בדברים, אז מה אכפת לך על מה הוא מדבר? השאלה מה אתה מתבונן על הדיבורים האלה? הבנת את הנקודה? מה הבנת את? שאם המורה מחובר לשורש, שום דבר לא יכול להשפיע עליו. אבל למה? לא רק לא יכול להשפיע, אלא הוא גם אפילו חווה את זה כשלם. עם השורש, השורש הוא הכל, גם הטוב, גם הרע, זה לא משנה. אז הוא לא במאבק. לעומת זאת, אם מישהו אומר לך, אבל לעומת זאת, אם זה מוריד אותך... זה
אם אני לא אמיתי, מורה לא אמיתי, אם אני מורה לא אמיתית, אני מושפעת, אני במאבק עם הבן אדם שמולי, אני מנסה לסדר אותו, לשנות אותו או משהו. אני אסביר לכם את זה עוד טיפה, תסתכלו. אם הייתי חושב שאני צריך להציל אותך, אז היה לי מאוד קשה לשוחח איתך. למה? כי אז הייתי בחוויה שמאוד רע לך, ואני כאילו צריך לחשוב על זה שרע לך, כדי מזה לקחת את החשק לעזור לך. מבינה? כאילו אם בן אדם מגיע בגישה שכל העולם סובלים, אתה צריך להציל אותם, אז זה מאוד מדכא אותך, כאילו ללכת, כאילו אתה הולך לבית חולים, אתה עוזר לאנשים סובלים, עכשיו זה נחמד, אבל מצד שני זה גם מדכא אותך, אתה כאילו רע לך, אתה רואה אותם סובלים, ואתה לא... עכשיו, אתה מצד אחד עוזר להם, אבל אתה גם לא רוצה להיות שם. אבל אם אתה חווה שזה מושלם, איך שזה עכשיו, איך שזה עכשיו זה מושלם, יש את כל הצורות, וזה אחת מהצורות. כל הצורות האפשריות קיימות, אחת מהצורות זה שהוא חושב ככה. זה אחת מהצורות, יש צורה כזאת, צורה כזאת. ואין יתרון וחיסרון בשום צורה, יש את כל הצורות בכל מקרה. ועכשיו, מתוך משחק, אתה אומר, אז בפרספקטיבה שלי, הצורה הזאת יותר טובה, בצורה הזאת פחות טובה, ועכשיו בצורה, בפרספקטיבה של הנפרדות שלנו, אז אני אנסה לעזור לו. אז אתה חווה את זה אחרת, כי אתה לא... כי יש לך את ההגנה של האחדות, שאתה חושב, שאתה מבין שגם איך שזה עכשיו זה גם טוב. זה מה שרבי נחמן אמר, ניצחתי ואנצח. אני כבר ניצחתי. זה לא שאני צריך באמת לנצח. מבחינתי איך שזה עכשיו זה גם מושלם. לא באמת צריך לנצח, לא צריך לגאול אף אחד. מה הבנת? כל המאבק הזה שלנו, שבן אדם אם הוא נמצא, רואה רק את הנפרדות, הוא במאבק עם עצמו, כאילו זה שניים שנאבקים, או להציל, אחד דארי, הוא כל הזמן לא שהוא מושיע, ואז אחרים נזקקים. אז תמיד יש את הקונפליקטים האלה בין ההפכים. והוא משתתף במלחמה כאילו של שני הפכים, ואז זה מקיש אותו, וכשהוא מסוגל לראות את הדברים במבט מהצד של האחדות, שהכל, שזה רק צורות, כאילו, זה רק התבטאות. זה באמת רק צורות. זה סתם שתדעי שזה באמת ככה. מה זה שונה? תחשבי על זה, מה זה שונה? זה צורה כזאת, צורה כזאת. אז מה קורה? אז הוא מקבל את זה כדרך ביטוי, כאילו, כמו שיש פרח שהוא ורוד, יש פרח שהוא צהוב, זה לא משנה. יש פרח שהוא גזור, ויש פרח שהוא צומח, ויש את כל הסוגים. לכן, אם מישהו אומר שגוזלים לו את האנרגיה, זה בכל תחום בחיים. אם יש מישהו, נגיד, יש מורים רוחניים, שהם מתעסקים רק בעניינים רוחניים. ואם הם מתעסקים בעניינים גשמיים, הם מרגישים שזה גוזל להם את האנרגיה, כאילו אין, כאילו זה מוריד אותם רוחני. הם לא מסוגלים להתעסק בדברים גשמיים, כי זה כאילו מוריד אותם מהחיבור שלהם לאלוהים. זה גם הרעיון של גוזלי אנרגיה, שהוא אומר, תקשיב, ההתעסקות הזאת גוזלת לי את האנרגיה, אני...